סמל מקסים אולצ'נוב, חייל בודד מאוקראינה, נהרג בפיגוע דריסה במחסום מכבים. ראש הממשלה נתניהו כינס את ראשי מערכת הביטחון לדיון בקריה. מנהלת ההסלמה, האיש החזק בחמאס סלח אל-ערורי, מצית את הלהבות ממרחק, בחמאס חוששים מתגובה ישראלית שתטלטל את הארגון. ברגע האחרון הושג הסכם בין ארגון המורים לאוצר, השביתה בתיכונים נמנעה, ושנת הלימודים תיפתח מחר בכל בתי הספר בארץ. עוד יום ועוד פרק בסדרת הדרמה יריב וגלי, והיום היועמ"שית הבהירה לשר המשפטים, איומים בפיטורים לא ירתיעו אותי. מה ישיב ללוין? מיד. וגם, אשת הברזל שאולי לא הכרתם. גולדה מאיר לא הייתה רק ראש הממשלה היחידה עד כה, אם גם אישיות מרתקת ומורכבת. יונתן גת יבוא להרים לאישה שהפכה לסמל לטוב ולרע. הלאה טוב לכם, אנחנו חדשות הלילה. תכף נעדכן בכך שיש מחר בית ספר גם לתלמידי תיכון, זה לא מובן מאליו, אבל קודם כל לגל הטרור שמכה בנו. 4 פיגועים התרחשו בתוך יממה, באחרון שבהם, הבוקר במחסום מכבים, נהרג לוחם צהל, סמל מקסים אולצ'נוב, זכרו לברכה, חייל בודד בן 20, שעלה לישראל לבדו, מאוקראינה. שליחת חב"ד בעיר חרקיב, היא שבישרה להוריו את הבשורה המרה, אחרי שתודרכה על ידי אנשי צהל. במהלך שירותו הצבאי, מקסים תרם מוח עצם והציל את חייו של ילד בן 12. יהי זכרו ברוך. עוד 2 חיילים נפצעו בפיגוע הזה. המחבל שדרס אותם הוא תושב הכפר הפלסטיני דיר אמר, בן 41, נשוי ואב לילדים, שהחזיק בהיתר עבודה בישראל, ולא ידוע, לא היה לו רקע ביטחוני. הוא נהג במסעית ופגע בחיילים, בזמן שהם הלכו על הכביש סמוך למחסום, לכיוון מודיעין. כתבתנו קרמל דנגור מצטרפת אלינו, את מספרת לנו שהפיגוע ככל הנראה תוכנן מראש, קרמל. לילה טוב, עקיבא. יש מקרים שכשמחבל מחליט לבצע פיגוע, ההחלטה הזו נשארת בין שתי האוזניים שלו, נשארת רק בתוך הראש שלו, הוא לא משתף אף אחד בתוכניות שלו לפגע, אין סימנים מקדימים. לא בטוח שזה המקרה הפעם, אבל בכל מקרה יש כאן כמה דברים שמעידים על תכנון מוקדם של הפיגוע הזה. המחבל הזה, נזכיר, מגיע הבוקר למחסום מכבים ברכב גנוב, אבל את הרכב הזה המחבל לא גנב עכשיו, ולא בטוח שהוא בכלל זה שגנב אותו. הרכב הזה נגנב לפני מספר שנים, ומתישהו במהלך הבוקר בשטח ישראל, המחבל הזה עולה על הרכב ונוסע כאמור למחסום מכבים. כלומר, לא מדובר כאן בפיגוע שבו המחבל פשוט נוסע סתם בכביש, רואה קבוצה של חיילים ומחליט תוך שניות בהחלטה של רגע לדרוס אותם ולבצע פיגוע. זה לא המקרה. היה כאן איזשהו תכנון מוקדם, אולי היו כאן איזשהם סיינים, מישהו היה צריך להביא לו את הרכב הזה, הוא לא סתם נתקל בו הבוקר ברחוב. ועוד נקודה אחת מעניינת, תקרית שמתרחשת לפני שבועיים. המחבל הזה כאמור החזיק ביתר עבודה בישראל, והיה יוצא כל בוקר ממחסום חשמונאים שבמערב בנימין, וחוזר דרך המחסום הזה כל ערב. לפני שבועיים, כשהוא חוזר דרך המחסום הזה, הוא מסרב לשתף פעולה, הוא מסרב להזדהות. מאבטחי משרד הביטחון שמאיישים את המחסום הזה, מבינים שהוא שיקור, ואז לפי משרד הביטחון הם מעכבים אותו תוך שימוש בכוח סביר. מה בדיוק היה שם? כנראה שאנחנו אף פעם לא נדע. לשבק כרגע אין את מי לחקור, כי המחבל הזה חוסל, אפשר רק לחקור את קרובי המשפחה שלו, לנסות להבין האם מישהו ידע על הכוונות שלו לבצע פיגוע. בשורה התחתונה, עקיבא, אנחנו נמצאים בשנה הקטלנית ביותר מאז האינטיפאדה השנייה, עם לא פחות מ-36 נרצחים בפעולות טרור מתחילת שנת 2023, ואפילו לא הגענו לרבעון האחרון של שנת 2023, והכי גרוע שלא צפוי כרגע לפחות שום שינוי במגמה הזו. קרמל, תודה רבה. ועל רקע הסלמה הביטחונית, ראש הממשלה נתניהו ובכירי מערכת הביטחון כנסו היום בקריה לדיון שאליו באופן חריג הוזמן גם השר בן גביר, שלא זומן עד כה לדיונים מצומצמים כאלה. אחד הנושאים שעלו שם הוא ההשפעה של איראן על מה שמתרחש בשטחים ובתוך שטח ישראל, אבל גם כאב הראש שנקרא סלח אל-ערורי, האיש החזק בחמאס שמנהל, מכווין את ההסלמה ממקום מושבו בלבנון.
בדיון הזה עלו גם תרחישים לקראת חגי תשרי והחשש הקבוע מפני החרפה של הפיגועים בתקופה הזאת. הנה כך נשמע מוקדם יותר שר הביטחון יואב גלנט. סיימתי כעת הערכת מצב עם הרמטכ"ל, עם ראש שירות הביטחון הכללי ועם הקצונה הבכירה בצה"ל. מדינת ישראל נמצאת תחת התקפת טרור כנגד אזרחים, בעיקר על הצירים, או כנגד חיילי צה"ל אשר שומרים עליהם בצירים וביישובים. לצערי הרב, המחירים הם כבדים, כבדים מאוד, גם היום וגם בשבועות האחרונים. אנחנו נגיע לכל מחבל ונבוא איתו חשבון. כל מי שיוצא לפגוע בישראל, כל מי ששולח אותו, יסיים את חייו בבית הקברות או בכלא בלוח זמנים קצר, כפי שעשינו עד היום. נדע להגן על האזרחים שלנו ולנצח גם במערכה הזו. כן, ועל רקע ההסלמה הביטחונית בחמאס חוששים מתגובה ישראלית חריפה, שתצא אולי, שעליה החליטו אולי בדיון בקריה. אליאור לוי מסביר לנו שבחמאס לא חוששים כרגע מחיסול של אחד הבכירים בארגון, נניח סתם שמות, הנייה, סינואר או סלאח אל-ערורי, אלא יותר מחיסול של פעילים בכירים ששייכים לגופים מבצעיים, למשל הגוף שמכונה מטה הגדה, למרות שמי שיושבים בו נמצאים בעזה. מדובר באנשי חמאס משוחרי עסקת שליט, שישראל הגלטה לרצועת עזה, אבל יש להם היכרות מאוד עמוקה עם שטחי יהודה ושומרון, ומתברר שמשם הם הקימו בשלט רחוק תאי טרור בשטחים. אז ראש מטה הגדה הוא אותו סלאח אל-ערורי, אבל בחמאס סבורים שהוא כרגע לא נמצא על הכוונת של ישראל. עכשיו לקצת חדשות טובות, כלומר, תלוי אם אתם מורים או תלמידים. עוד פחות מתשע שעות זה יקרה, הצלצול הראשון יצלצל, שיר חדש יתנגן בלב, הלבלוב יתלבלב, ושנת הלימודים התשפ"ד תיפתח. יותר משני מיליון וחצי תלמידים בישראל ישובו מחר לבתי הספר, בהם גם תלמידי תיכונים, שעד הערב לא ידעו בכלל אם גם הם בעסק. אנחנו אומרים שלום ללירן חוג'יינוף, כתבנו לענייני חינוך. לירן, זה נמשך כנהוג עד הרגע האחרון. כן, לילה טוב עקיבא. אז זה לא קרה בחצות הלילה של ה-31 באוגוסט, זה קרה קצת לפני, אבל סוף סוף זה קורה, אפשר להגיד, שנת הלימודים תיפתח מחר כסדרה. גם בתיכונים, אלה שלומדים, אך הרוב לא לומדים ביום שישי, נודע לאמת, כך שזה יקרה ביום ראשון, אבל לפחות עננת השביתה הוסרה. עיקר ההסכמים, עיקר ההסכם שאליו הגיעו, כמובן לא הסכם חתום, זה רק הבנות, רק לחיצת יד, עוד ייקח זמן עד שיחתמו על ההסכם עצמו. אפשר לומר, 2,000 שקלים תוספת גם למורים ותיקים וגם למורים חדשים, זה בהחלט הישג לרן ארז, אבל זה יגיע בשלוש פעימות עיקריות, כלומר בפרש של כמה חודשים, כאשר יהיו עוד שתי פעימות נוספות של עוד תוספת כסף. בנוסף, יורדו שעות למורים, שעה אחת פרונטלית יותר בכיתות, 25 שעות בשבוע במקום 24, אבל יורידו 3 שעות פרטניות, כלומר אותם שעות שבהם המורים אמורים לשבת עם התלמידים החדשים, ירדו 3 שעות, ככה שסך הכל יהיה ירידה במספר השעות. נגיד כמובן גם עקיבא, הסכם שכר ל6.5 שנים, וגם כמובן חוזים אישיים, 6% מהמורים יהיו בחוזים אישיים. אנחנו שוחחנו עם שר החינוך קיש הערב במהדורת בחדשות הערב, הנה הדברים שהוא אמר. אמרנו כל הזמן שזה לא יקרה ברגע האחרון, והרגע האחרון זה היום בחצות, אז יש תשובה מסודרת, הקדמנו קצת, גם זה אירוע חריג. עשינו הרבה מהלכים, חשבנו מחוץ לקופסה, בהוספה של שעה פרונטלית, שחרר משאבים למשרד החינוך בשביל להוסיף לתקציב הזה. בעצם הרווחנו מעין 2,000 מורים נוספים שחסרים לנו. זה אירוע שנתן באמת פתרון לאותו חוסר תקציבי שדיברת, ואנחנו מעבר לכך עשינו הרבה מאוד מהלכים, גם לטובת המורים וגם לטובת מערכת החינוך. כן, אז היום השביתה הוא שר, או חזון השביתה, תלוי. והמונח הזה, שביתה, הוא כבר חלק בלתי נפרד מסוף אוגוסט בישראל. ומי אנחנו שנדבר? הנה, הארכיון שלנו זוכר ורואה הכל. יש לו עיניים בגב, כמובן, הנה תראו.
שביתה. שביתה. שביתות. לשבות. ארגון המורים העל-יסודיים ממשיך לאיים בהשבתה. ארגון המורים העל-יסודיים הכריז על שביתה כללית. עכשיו לשביתה הגדולה במערכת החינוך. פתיחת שנת הלימודים שובשה היום. שביתה. שביתה. שביתות. לשבות. זה קורה בכל שנה מסיבה אחרת, גם השנה. אם אכן יתממשו כל איומי ההשבתה, לא תיפתח שנת הלימודים. בתי הספר, התיכוניים וחטיבות הביניים לא ייפתחו מחר. ובכן, הערב יתחדש בירושלים המסע ומתן בניסיון אחרון למנוע את השביתה מחר. בהחלט איתנים בדעתנו להשבית את הלימודים. תנאי ראשון אבל צריך להיות תוספת לשכר. לא תיפתח שנת הלימודים מהעקשנות של האוצר. משרד החינוך והתרבות יעשה כל מאמץ למנוע את השביתה הזאת. שביתה של מורים זה לא חינוכי. המורים יש להם סיבות טובות מאוד הפעם לא לפתוח את שנת הלימודים. מי שמשלם את המחיר זה רק הילדים. שביתה. שביתה. שביתות. לשבות. גם פתיחת השנה בתיכונים נמצאת בסימן שאלה. יהיה בלגן גדול מאוד. יהיה כאוס גדול מאוד. פה כרגע כל האחריות מוטלת קודם כל על הסתדרות המורים. שביתה. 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 שביתות. לשבות. השביתה הזו יכלה להימנע. אפשר ללמוד הרבה דברים. ומה יצא לך מזה שתלמד הרבה דברים? יצא לי שאני אולי יהיה מורה. כן, ותודה לכאן ארכיון ולבחורינו המצוינים בכאן דיגיטל על הסרטון הזה. אז שביתה כאמור אין, אבל מחר בשעה 7 בבוקר נהיה כאן במשדר פתיחת שנה מיוחד מכל מוקדי ההתרחשויות, שתהיה שנת לימודים מוצלחת למי שחוגג. וכמו שאין שנה ללא איומים בשביתה, ככה נדמה שאין יום ללא פולמוס בין שר המשפטים יריב לוין ליועצת המשפטית לממשלה גלי בהרב מיארה. אז נעמלק לכם את אירועי הפרק הנוכחי. במרכזם, מכתב ששלחה יועמ"שית לשר, תגובה לביקורת חריפה שמתח עליה אתמול, ובו היא כותבת לו שהאשמות חסרות שחר ואיומים בפיתורים לא ירתיעו אותי. לא חשבתם שלא תגיע תגובה, נכון? אז הנה היא. באף שלב הוא לא איים עליה בפיתורים, הבהירו מטעמו של לוין והוסיפו, היועצת מתנגדת כמעט לכל דבר שהממשלה רוצה לקדם. 8 חודשים לוין ממתין לקבל תזכיר בעניין הרפורמה, ואפילו על משפט אחד מההצעות שניסה לקדם, היא לא הסכימה. חילופי המכתבים והתגובות ביניהם צפויים להימשך לפחות עד הדיונים בבגץ על עילת הסבירות בחודש הבא. בקרוב נציין 50 שנים למלחמת יום הכיפורים, מהאירועים המטלטלים בהיסטוריה של ישראל, ומי שהייתה אז עם היד על ההגה, ראש ממשלת ישראל הראשונה והאחרונה, היא גולדה, מאיר, אישה מרתקת, שסיפורה גם עולה עכשיו לאקרנים. שלום לך, יונתן גת. שלום, עקיבא, לילה טוב. לילה טוב, ואתה בא לפה בדרך כלל כדי, מה שנקרא, להרים לגיבורי תרבות. גולדה מאיר היא גיבורת תרבות? כן, לגמרי גיבורת תרבות, כי תשים לב, היא המנהיגה הישראלית שנכנסה נורא חזק לתוך התרבות הפופולרית. בן גוריון לא קיבל סרט הוליוודי. בחיקובו של שחקן עכשיו. כן. וגולדה מאיר לא רק מקבלת סרט, היא גם נכנסה לסיינפלד, למי שזוכר, ומופיעה בהרבה מאוד דברים שבכלל לא קשורים לפוליטיקה. יש גלידה, ויש מסעדה, ויש עוד כל מיני דברים, כן. ויש, כן? אז באופן מעניין, גולדה היא המרתקת ביותר מבחינת התרבות הפופולרית, וגם דבר מאוד מעניין, היא גם זכתה להכי הרבה מנדטים, אתה ידעת את זה? זכתה להכי הרבה מנדטים יותר מבן גוריון, זאת אומרת, יש משהו אצלה, כן, קיבלה 56 מנדטים ליתר דיוק, ואני חושב שהסיבה לזה שהיא קיבלה מצד אחד גם אהדה מאוד גדולה מהציבור לפני מלחמת יום כיפור, וגם זוכה לסקרנות כל כך גדולה, זה מכיוון שהיא מכילה בתוכה מידה שווה, של טוב ורע שהם מתעמתים אחד בשני כל הזמן. כלומר, רגע, תסביר, מה טוב, מה רע? למשל, היא הייתה מצד אחד קריזמטית בצורה בלתי רגילה, אבל מצד שני היא הייתה צדקנית ותפוסתנית, וטילה את האשם על אחרים. מצד אחד מלאה בהומור נפלא וסרקסטי, מצד שני היא לא מסוגלת לקבל ביקורת סטירית מניקוי ראש. מצד אחד שרת רווחה יוצאת מן הכלל, אולי אחת הטובות ביותר שהיו, שהביאה לפה את מנהגי מדינת הרווחה ושעות העבודה וימי חופשה וכדומה, ביטוח לאומי וכו'. מצד שני, היא פשוט לא הבינה את מצוקתם של העולים החדשים מעדות המזרח. זאת אומרת, אלה שני ניגודים
שכביכול לא מתיישבים אחד עם השני, ולכן היא לא פלקטית, היא מרתקת. איך היא הייתה, יונתן? איך היא הייתה נזכרת לולא הקטם האדיר, כמובן, של מלחמת יום כיפור? נניח שלא הייתה פורצת את המלחמה הזאת, איך היום היינו מדברים על גולדה? אז היינו מדברים על אשת הברזל. כי היא כן היה לה פרפורמנס של אישה סופר חזקה, עם הומור וסרקזם וציניות. אני רוצה להראות לך, למשל, את מסיבת העיתונאים הראשונה שהיא ערכה, כשהיא הייתה צריכה להקים ממשלה. ותראה איך היא עונה לעיתונאים. אני חושב שראש ממשלתנו הנוכחי היה יכול לקחת כמה טיפים באיך לעקוץ עיתונאים. בוא תראה. ויש כל מיני ידיעות ופרשנים שאומרים על ניצים ויונים וכל... האם היית אומרת שהממשלה הזו היא ממשלה של המשכיות? זה אין כל ספק, זה לא שייך לניתוח אקסיולוגי. אפילו אני יכולה להמציא לכם כל מיני שאלות. מה יהיה, אם יהיה, ולו היה, ולו לא היה. באמת, אתה כבר שאלת אותי ועניתי. מדוע שאלה, התשובה אחת לא מספיקה לשאלה. גברת מאיר, לנוכח מה ששמענו כאן, כי המפלגה... יש לי רושם לפעמים שאתם לא שואלים בדי לקבל תשובה, אבל אתם שואלים איך אפשר להפיל אותה בפח. אז זה כבר ניסו רבים, אני לא אומר שאף פעם לא הצליחו, אבל לא תמיד מצליחים. איזה הסתחבקות, כן. לפני בגין, הייתה מישהי יותר סרקסטית, לא פחות ממנו. עכשיו, תדע לך שהיא נכנסה לתרבות הפופולרית עוד בחייה. אני אראה לך קטע די מדהים. ברברה סטרייסנד מופיעה, אני חושב שזה היה לכבוד 30 שנה למדינת ישראל, והיא מעלה לשידור את גולדה מאיר באולם, הרבה לפני שהיה את הזום, כן? יאללה, כן. ותראה איך גולדה היא הופכת להיות אייקון כמעט קומי, תראה. Ladies and gentlemen, the former prime minister of the state of Israel, גולדה מאיר. Babu? Is this you, גולדה? Yes. Oh, it's so nice to talk to you. It's wonderful to hear your voice. I wish I could see your face. Oh yeah, modern technology has not gotten us that far yet, huh? No, on the 90th birthday I'll do that. Olga, I want to ask you a few questions. Is that okay? Okay. I've always wondered how difficult it was for you to, or maybe not difficult, to make the transition from prime minister to a full-time mother and housewife. Oh, it isn't as good as all that. It's not? No, they don't let me. Well, the country needs you, the world needs you. Oh, well, look. Oh, wow. ועוד דבר אחד חשוב, כן. עוד דבר אחד חשוב, עקיבא, יש כאן סיפור אולטימטיבי של עלייתה ונפילתה. תחשוב על אישה שבגיעה מעוני באמת מחפיר מאוקראינה, הופכת להיות האישה החשובה בישראל, בעצם אחת הנשים החשובות בעולם באותן השנים, וכמו בטרגדיה יוונית טובה, יש טוויסט, כי יש לה ליקוי מאורות, יש משהו שהיא לא רואה, יש לה איזה בליינד ספוט שלא מבינה בו. כן, יש אומרים שיש לה אשמה מרכזית באסון אולי הכבד ביותר שקרה למדינה. אין ספק. אין ספק, אין ספק. יש כל מיני ניסיונות לפרשן את זה בצורות כאלה ואחרות, אבל היא הייתה ראש ממשלה 5 שנים, והאחריות הייתה מוטלת עליה. אז יש את הבליינד ספוט הזה, כמו בטרגדיה של אריסטו, שמפילה את הגיבור לתהום. תמיד הגיבור עולה באש, כמו איקרוס, או במלחמת יום כיפור. כן. ולכן הסיפור הזה הוא מדהים מכל הבחינות. תגיד, ראית את הסרט החדש עליה בעצם, הסרט גולדה? כן, עם הלן מירן. סרט מרשים של גיא נתיב, אבל בעייתי ביותר מבחינת התוכן. זאת אומרת, מרשים מבחינת איך שהוא נראה, הפקה גדולה, הוליוודי, הלן מירן, אבל הסרט מחמיץ את המורכבות של האישיות הזאת, כמו שעכשיו תיארנו, וגם מציב אותה כמישהי שפחות או יותר נקלעה לסיטואציה ביום כיפור, מה שכמובן לא כן. נכון. ולכן סרט קצת מוחמץ וחבל, כי לא יעשו עוד סרטים על גולדה בקרוב. אז אין צורך ללכת לסרט גולדה, לכו צפו חדשות הלילה. יונתן גת, תודה רבה לך. בדיוק. תודה, עקיבא. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה, אבל מיד נהיה פה שוב עם עדכונים בפרשת לחם חביתה בנתניה. מישהו צריך להתקן על זה, מיד חוזרים.
בן כמה אתה? אני 50. כמה זמן דיאליזה? קרוב לארבע שנים. יש כליה ויש התאמה, אז הכל אמור לעבור בעצם בשבוע. עוד כמה זמן? שבועיים? כן. הכל יהיה בסדר. מחר יום ארוך? מחר יום ארוך, כן. אני משתדל לשים את המשפחה בפני בית החולים. זה לא ממש מצליח. טוב, אנחנו מנתחים את שיליאן, אליהו. זה כן, אנחנו התחלנו. מנתחים, סדרה חדשה, שלישי, אחרי חדשות הערב. בכאן 11 ובכאן בוקס. אוהבת אתגרים? אז בואי לעשות מזה קריירה. זה הזמן שלך להירשם לאקדמיה לאחיות ואחים, להתקדם לחיים מלאי חיים, להתקדם למקצוע עם משמעות והתפתחות אישית, להתחבר לאנשים בכל גיל, להוביל בסביבה טכנולוגית וחדשנית, לבחור ממגוון מסלולי התמחות. בואו להיות אחיות ואחים אקדמיים, מקצוע לחיים מלאי חיים. אז מה? מה חדש? מה יש לספר? מכל אותו דבר. כן, אחי. אין חדש תחת השמש. מה אין חדש תחת השמש? רק השבוע התקנתי פאנל סולארי על הגג. ולא רק אני, המון אנשים בישראל מתקינים פאנלים סולאריים על הגג שלהם. תקשיבו, זה גאוני, אני גם שומר על הסביבה וגם אשכרה יכול להרוויח מזה כסף. האנושות מתקדמת לאנרגיה מתחדשת שאף פעם לא נגמרת. אנרגיה מהשמש. התקדמו גם אתם לפאנל סולארי. שימרו על הסביבה וגם תוכלו להרוויח מזה כסף. משרד האנרגיה והתשתיות. חדשות הלילה חזרנו, ואם אתם עכשיו בדיוק מתלבטים איזה סנדוויץ' להכין לבית ספר מחר, אז העדכון הזה הוא בשבילכם. הרבנות בנתניה הודיעה שבית העסק לחם חביתה, אתם יודעים, בנתניה, גיבורי ישראל 24, ויחד איתו מישהו כנראה הנמסיס שלו, יוסי חביתה, שניהם אינם עומדים עוד תחת השגחת הרבנות, ולרבנות אין אחריות על הנעשה בין כותליהם. זה היה הניסוח שנהוג בעניינים כאלה. ותראו, השרת הכשרות הזאת מצטרפת גם להליכים של עיריית נתניה, בגלל בעיות ברישוי העסק. יכול להיות שכל הצרות האלה הן חלק ממלחמות אדירות בין מוכרי החביתות בנתניה. הנה, כך נפתחו הקרבות למי שהחמיץ. הכל התחיל מחביתה, כבשנו טיק טוק וכבשנו את האינסטגרם. הגיעו מקו על הגן, ישראל בידור איתם, החדשות מזמן דיור. כן, ומתרנגולות עכשיו לפרות. זוכרים שלא מזמן, פרה הסתובבה לה בחופשיות על כביש אחד והיא ממה את הנהגים ואת המפכ"ל? אז באמריקה, עושים הכל כמובן יותר גדול, יותר גרנדיוזי, הנה, שכללו את העסק. פר בן בקר עם קרניים עצומות, תפס טרמפ במושב הקדמי עם נהג בארצות הברית, אלא שהנסיעה הזאת לא נמשכה זמן רב, אחרי ששוטרים הבחינו בנוסע, שגם לא היה חגור אגב, הם הורידו את הרכב מהכביש. מעניינים, אגב, עם נסיעה עם בהמה כזאת, תופסת לנתיב של שניים או שלושה פלוס. ולפני סיום, אנחנו בדרך כלל נוהגים לברך פה כמה מחוגגי יום ההולדת של אותו יום, אבל הפעם יש לנו אחד חשוב במיוחד, טל ברודי, אגדת כדורסל, אגדה ציונית, חגג אתמול 80. ארלה וייסברג ליקט ברכות מכמה חברים טובים, הנה. טל בוט יקר, הרבה הרבה מזל טובים לרגל יום ההולדת ה-80 שלך. אני חושב שהיית המנטור שלי בכדורסל הישראלי, אני גדלתי עליך. תודה על הדוגמה שלך, על התרומה שלך, על הנאמנות שלך. שלום טל, wishing you a healthy, loving and happy birthday. You are the gavi of Israel. I love you and respect you to the highest degree possible. טל ידידי, 80. מה זה 80 בשבילך? מאז טבעת את אמרת המאה בכדורסל, אנחנו במפה לפני עשרות שנים. היית מקור לחיקוי. בתור נער, שהייתי מכבי תל אביב, בילדים, שיחקתי עם את הגופייה שלך מספר 6.
Happy, happy birthday, good friend. מספר 6, number 6, טל ברודי. Stay cool, stay loving, stay helpful, number 1, טל ברודי. התחזית משודרת בחסות סטאר איקס, גם לפרגולה, לישון עם סטאר, כוכבית 2230. והתחזית, אל בית הספר שוב יוצאים הילדים, ומחר יהיה בהיר עם מעט עננים. התחזית משודרת בחסות סטאר איקס, גם לפרגולה, לישון עם סטאר, כוכבית 2230. זהו, עד כאן חדשות הלילה להפעם, אבל 31 בחודש, אתם יודעים מה זה אומר? אם יש לכם סיבוס או טנביס או כל כרטיס של ארוחות צהריים, יש לכם עוד 23 דקות לנצל אותו, אחרת זה יתאפס, לא חבל. נזכיר שאנשי כאן חדשות בדיגיטל לא ינומו ולא ישנו, כדי להביא לכם את כל העדכונים החדשותיים בכל שעה. אנחנו נשוב ונתראה כאן בתחילת השבוע הבא. עכשיו, פגישה עם רוני קובן ורות קלדרון. לילה טוב ושקט מירושלים, רק חדשות טובות, להתראות.